עוד תנאי לסובסידיה, אתה חייב להחזיק את החווה פעילה, לפחות 5 שנים, לפחות. יש מקרים שרק 5 שנים עד שהעצים בגירים ונותנים פרי, כן? אבל אם זה מטעים. אבל הכסף של הסובסידיה הוא ל5 שנים של פעילות, זאת אומרת, אתה מקבל את הכסף, אתה חייב לראות שאתה 5 שנים פועל. ולכן אם לא, הם יכולים לעשות לך כנסות או לתבוע אותך ולקבל את הכסף בחזרה. מאוד חשוב שזה לא רק לקבל את הכסף של הסובסידיה, זה גם להפעיל את המקום. עכשיו, ככל שאתה מראה בתוכנית העסקית שלך, שאתה אמור להרוויח יותר כסף, ואתה אמור ממש להיות בזה בסדר גמור, ולקלקל את עצמך ולשלם כמובן בעתיד מיסים, יותר קל להם, ככל שזה יותר רווחים, יותר רוצים לתמוך בך. אבל אמרנו, זה שונה ממחוז למחוז האחוזים, זה שונה ממחוז ומהות הקרקע, אתה צריך לבדוק את המהות הקרקע, בשביל לדעת מה אתה יכול לעשות בשביל לקבל סובסידיות. ככל שיש שטח יותר גדול, אתה יכול לקבל יותר דברים. זה הכל. יש להם פה, למשל, אם אתה עושה באזורים מיוחדים, חקלאות וסולרי, אתה יכול לקבל מענקים יותר גבוהים, אבל זה רק בתוך המדינה. אתה יכול להגיע ליותר מ-50% מענק. אבל זה רק עם משהו שמאשרים לך אותו מראש, שהוא תומך את האג'נדה שלהם. נכון להיום האג'נדה היא שילוב של סולרי וצריכה עצמאית של חשמל, ולהיות עצמאי מבחינה חשמלית, ולהקים חווה. אז אם יש לך כלוב תרנגולות גדול, והוא צריך חשמל וצריך חימום, והכל נעשה בסולרי שאתה עושה מעל הלול התרנגולות, אז יש לך אפשרות, כל הדברים האלה בתכנון מוקדם, עם מישהו שמלווה אותך, יש לך אפשרות לקבל יותר מ-50%. תלוי גם באזור, איזה אזור אתה נמצא.